שירו של אפי נצר. מה נבקש ילדתי הקטנה, ועל מה כן על מה נחלום? על שובך יונים שם בקצה הגינה, וגג רעפים לא אדום. על שובך יונים שם בקצה הגינה, וגג רעפים לא אדום. שובך יונים לו היה לנו מול חלוננו, והיינו אז שנינו פחות בודדים, נאהב זה צוק כשתיים יונים, כשתיים יוננו, כשתיים יוננו, כן כשתיים יוננו. תודה רבה.